בוקר טוב לכולם. ושנכפל בו כידו, בעזרת השם. היום נדבר, בעזרת השם. לאחרונה עסקנו קצת בעניין של הלכות כיבוד אב ואם. הלכות כיבוד אב ואם נוגע דו צדדי. גם מהבן לאבא וגם מהאבא לבן. כן? יש כל מיני דברים שאבא צריך להיזהר על הבן שלו. וגם יש דברים שהבן צריך להיזהר על אבא שלו, כן? יותר מזה, ואדם יגיד, טוב, אבא שלי נפטר, אני כבר, ברוך השם, זקן ושבע, ואבא שלי כבר נפטר, אין לי הלכות כיבוד אב ואם. אז בזה אנחנו יודעים שתי דברים. קודם כל, יש הלכות, מכבדו, הגמרא אומרת, מכבדו בחייו, ומכבדו במותו, יש מושג של כיבוד אב ואם, גם אחרי שאבא נפטר. דבר אחד. דבר שני, כתוב בחזון איש, כן? חזון איש אומר, לפעמים, הרבה פעמים אבא מוכן לבן שלו על כל מיני דברים, מוכן לדרכו של עולם. לא, בסדר, אני מזורם איתך. ואז אומר החזון איש, לא ראוי, זרקו ברוך, תקן מצווה. אומר החזון איש, לא ראוי שבן אדם ימחל תדיר לבן שלו, כן? שכל הזמן ימחל לבן שלו. נכון שזה דבר יפה, אבל שלא כל הזמן ימחל. כן, שגם ייזהר הרבה פעמים, שיזהר לא למחול יותר מדי, גם בגלל שהוא מפסיד ממנו את המצווה. כן? מפסיד ממנו את המצווה. וגם בגלל שזה לא רצון השם. רצון השם, שיהיה יחס בין בן לאבא שלו. שהבן יכבד את אבא שלו. זה כמו שהרב תמיד כתוב שהרב, הרב לא בטוח שיכול למחול על כבודו, אבל בוא נגיד שהרב היה מוכל על כבודו. אז לא היה תלמיד ורב, היה כזה מושג. זה דבר כזה לא טוב. התורה רוצה שיהיה מושג של בן ואבא. יהיה מושג של תלמיד ורב, כן? לכן, גם אחד שאבא שלו נפטר, אבל הוא צריך לדעת כל מיני הלכות כיבוד אב ואם, מה לעשות, מה להגיד לילדים שלו, כן? האם בזה הם חייבים, האם בזה הם חייבים מכבודו, לא חייבים מכבודו, מה הוא צריך לתת להם, מה הוא צריך לעשות להם, כן? אז נראה כל מיני שאלות מעשיות וכל מיני שאלות מעניינות ביחס של בן לאבא שלו. קודם כל, אני רוצה לשאול כמה שאלות מצויות. למשל, שאלה אחת, יש בן אדם, כל בן אדם צריך לספר את שערות ראשו, נכון? גודל השער, הוא צריך להסתפר. מה הוא עושה? הולך לספר, נכון? הספר יש תור, כן? אתה הולך בערב אחר, אתה צריך לרשום לחכות שעה וחצי בתור, נכון? כן? צריך להזמין תור. וגם עולה כסף, כן? כל תקופה שאתה בא, אתה רואה שעלה מחיר, כן? אני זוכר שבישיבה הייתי להסתפר ב-17 שקל. היה איזה אחד בהם יודע? 17 שקל. אתה הולך לספר, 30-35 שקל. כן? זה עולה. כמו כל דבר. עכשיו, אולי השערות נהיו יקרות, אני לא יודע, היום כל דבר נהיה יקר. אז זה עולה כסף. אומר הבן לאבא, אבא, תלך. אני יודע לספר. אני אספר אותך, תבוא אליי, אני אספר אותך, מה הבעיה? האם מותר לבן לספר את אבא שלו? או, איך? או, אז בוא, יפה, הגמרא מדברת, האם מותר לבן להוציא קוץ לאבא שלו? למה? כי הגמרא אומרת שאחד מהמוראים, הגמרא אומרת שאחד מהמוראים היה מונע את הבן שלו מלהוציא קוץ, כי זה שמה הוא יוציא לו דם. אם בן מוציא לאבא שלו דם, זה איסור חיוב מיטה, בוקר טוב. כן, זה חיוב מיטה, הגמרא אומרת זה חיוב חנק. אחד מוציא לאבא שלו טיפת דם, כן? אחד מוציא לאבא שלו טיפת דם. נכון שהוא מתיב איתו, אבל פי שהוא מתיב איתו, כיוון שיש חשש שיוצא לו טיפה דם, הוא אולי נותן לבן שלו להוציא את הדם. נראה את הפרטים מזה עוד רגע. זה שאלה אחת. שאלה שנייה, בן אדם, יש לו אבא זקן, כן? אבא זקן. הוא, קשה לו לטפל לאבא שלו הזקן כל הזמן להיות לידו וזה וזה. אז הוא אומר, טוב, אני אביא עכשיו עובד זר, יביא בן אדם שיטפל בו. אז אם האבא אומר בסדר, בסדר, מצוין. אם האבא מבין שצריך שמישהו אחר יטפל בו, כי קשה לילדים שלו לטפל, מציע. אבא שמחל על כבודו, כבודו, מחול, זה הדין. אבל אם האבא לא, אבא מתעקש, אני רוצה שאתה תבוא, תתן לי אוכל, אני מתבייש ממישהו אחר. אני רוצה שאתה תבוא, הוא כך אומר לבן שלו. האם הבן מחויב בזה? מחויב. או שהוא יכול להגיד, אני אתן למישהו אחר. כי אני קשה ללמוד. יש על זה סיפור בגמרא. הגמרא אומרת שרב אסי, היה לו אימא. קשה יותר מצווה. זה יותר מצווה, אבל השאלה נכון שזה את המצווה, אם הוא עשה את זה מצווה גדולה מאוד, אין ספק. אבל, השאלה אם הוא מחויב או לא, יש סיפור בגמרא שרב אסי, אמא שלו הייתה, הגמרא אומרת, נטרפה דעתה, פשטות. הייתה אומרת לו כל מיני שאלות משונות, כל מיני בקשות משונות, ככה הגמרא מספרת. אז רב אסי יום אחד קם ועזב אותה. ואחרי זה כשהוא עזב אותה, היא הלכה אחריו, רדפה אחריו. שם הסיפור שלהם בגמרא. אבל זה דבר שצריך לברר אותו. עוד דבר,
בן אדם צריך לקום מפני אביו, נכון? הגמרא אומרת, רב יוסף כד שמע כל אימי, כשהוא היה שומע את הקול של אמא שלו, אמר, אי קום מקמי שכינתה. אני אקום מקמי השכינה שהגיעה. אז משמע בגמרא, כד שמע, כשהוא היה שומע. הוא אומר, כד שמע רב יוסף. אז האם אני צריך לקום מפני אבא שלי או מפני הרב שלי, אפילו כשאני רק שומע שהוא מגיע, אפילו שלא ראיתי אותו עדיין? אני יושב בבית הכנסת, אני שומע את הקול שלו. אני זוכר שאבא שלי סיפר לי שבישיבה היה להם רב, היה לו נעליים כאלה כבדות, כן? הוא היה הולך, היו שומעים את הנעליים שלא מגיעות, כן? אז הבחורים, איך? הבחורים היו שומעים שהוא מגיע, שם מתחילים ללמוד, כן? סיכים לפטפט, כן? היו שומעים מרחוק את הנעליים, כן? אז על השאלה, צריך לקום או לא צריך לקום? הגמרא אומרת, כשהיה שומע את הכל, אז משהו בגמרא, את המילה שומע. האם צריך לה, כשהוא שומע, או להלכה לא צריך דווקא כשהוא שומע, רק כשהוא רואה אותו. שאולה, זה רק כשהוא רחוק אפילו. איך? כבום הוא בא. אפילו רחוק, נכון. אבל השאלה, כשהוא רחוק, כשאני רואה אותו. אבל אם אני שומע, אני אחלה יושב פה, אני שומע מהצד שהוא מגיע. אני שומע, אני רואה כזה עמולה. אבא? אבא או רב, זה אותו דבר. בן אבא. איך? בואו נראה את הדין הזה. זה עוד דין. עוד דבר מעניין, יש דין, הגמרא אומרת, איזה הוא מורה. יש איזה הוא כבוד, ואיזה הוא מורה, נכון? כבד את אביך ואת אמך, איש אמו ואביו, תראו. הגמרא אומרת, איזה הוא כבוד, כל מיני פרטים, מה אכילו, מה שקהו. איזה הוא מורה, אחד מהדברים של מורה, שהדוגמאות שהגמרא מביאה, זה לא יסתור את דבריו. מה לא יסתור את דבריו? דיינו, שלא יגיד לא נכון. אבא שלא אומר איזה משהו, יגיד לא נכון, מתווכח איתו וזה. לא יסתור את דבריו, כן? אז אני שואל שאלה, בן אדם לומד עם אבא שלו גמרא. כן, לומד חברות עם אבא שלו. בן אדם לומד חברות עם הבן שלו. לא, לא עד זה. האם על זה מדובר שלא יתנצחו וזה בזה? לכאורה לא. עכשיו אני שואל שאלה יותר מזה. בן אדם יש לו אבא פסק הלכות. אבא שלו הוציא ספר. כתב תשובות בהלכה. אבא שלו הגיע למסקנה כך וכך. שצריך להתפלל כך וכך. צריך להניח תפילין וכזה ו... כן? יפה. הבן למד את הסוגיה. אני אומר, לא, יצא לי לא ככה בהלכה. יצא לי שבהלכה לכולה. יצא לי בהלכה לחומרה. הוא הולך, מפרסם תשובה בהלכה, מפרסם, כותב ספר, הפוך מבנו, מאבא שלו, כן? האם מותר או אסור? בכבוד, למה לא? אבל כתוב לא יסתור את דבריו. מי אמר, למה לא? למה בהלכה לא? שומע. אפשרות? עכשיו אני שואל אותך שאלה לא בהלכה. בן אדם, אבא שלו כתב איזה מאמר בעיתון. לפני כמה שנים. עכשיו הוא מבין לו ככה. אבא שלו ימני, הוא שמאלני, כן? עכשיו הוא כותב מאמר הפוך. מותר לו או אסור לו? הוא לא ליד אבא שלו. אם הוא שמאלני מותר לו. הוא לא שומע בלאו, כן? בלאו הכי בדברי שטות, כן? על כל פנים, אז... הוא רוצה לדעת האם מותר לי לכתוב דברים נגד, לא כדעת אבי. אני יכול לכתוב בכבוד, אני אכתוב בכבוד, אני אכתוב. תשמע, אף על פי שאבא שלי חושב ככה, אני חושב אחרת. אני אדבר בכבוד, אבל אני מפרסם דעה הפוכה. האם זה נקרא לא היסטוריה דבריו, או שזה לא נקרא לא היסטוריה דבריו, כן? אוקיי. איך? אז בוא נראה את הפרטים. אז קודם כל ככה. אז זה לא קרה מצוחק, בשביל הבאים הרי, כמו שאמרו, המצוח זה לא חושב. איך? אני אומר, המצווה זה לא משנה. אני אסכור לך, אני אומר, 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 או דוגמה מאוד מצויה, גם כן דוגמה מצויה, לגזור ציפורניים. אבא שלי קשה לו לגזור את הציפורניים. בן אדם קשה לו להתכופף עד הרגליים לגזור ציפורניים. נכון? אז אומר לבן שלו, בוא תגזור לי ציפורניים. כן? תקצוץ לי את הציפורניים. אבל הגמרא אומרת, אז בוא נתחיל מהגמרא. הגמרא אומרת ככה. מה הדין בן אדם רוצה לרפות את אבא שלו? לרפות. תלוי. שהוא עושה לו חטח. הוא יותר מומחה מרופא. אז בוא נראה, לאט לאט. אם הוא צריך לעשות זריקה, איזה זה, מתי? הוא רוצה לעשות ניתוח. אני יוסף למד את כל ה... הוא רוצה לחתוך לו ביד, לעשות לו איזה ניתוח. זה אסור, זה לא.
אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, כתוב, ואהבת לרעך כמוך. נכון? ככה כתוב בתורה, נכון? מה זה ואהבת לרעך כמוך? מה הגדר? כמוך. מה שאתה רוצה שיעשו לך, מותר לך לעשות לך. אומרת הגמרא, כיוון שאבא רוצה שיעשו לו את זה, כן? סליחה. כיוון שהבן, כשיהיה חולה, הוא ירצה שירפאו אותו, נכון? אז גם לרעך, כביכול לאבא שלי, אני עושה כמו שאני רוצה שיעשו לי. אבל אבא זה לא חבר. נכון, זה לא חבר, אבל אומרת הגמרא, אני רואה ואהבת לרעך כמוך, שאני עושה לאחרים מה שאני רוצה שיעשו לעצמי. כן? זה לימוד אחד. עוד לימוד אומרת הגמרא, עוד פסוק כתוב, מכה בהמה ישלמנה. לא זוכר, הגמרא מקישה. מכה איש, באמת לא זוכר שם איזה היקש בגמרא. מקישים מכה בהמה למכה איש. מה מכה בהמה? שלא לראה, שלא לרצונו, או להכחיש אותו, אני זוכר בגמרא. קיצור, הגמרא לומדת מזה, שאם אני עושה את זה לתועלת שלו, זה בסדר, כן? יפה. אומרת, זה התחילת הסוגיה. סוף הסוגיה, אומרת הגמרא, אני לא זוכר את השמות של האמוראים, הוא או אולי רב ספרא או משהו כזה, לא היה מניח לבן שלו להוציא לו קוץ. אמר, שמו יחדול בי. עכשיו, כן ככה אומרת הגמרא, במסקנה. לכאורה זה לא מובן. הרי אמרת לי הרגע שמותר, מה אתה אומר שאתה לא מניח לבן שלך? למה לא נניח לבן? מה הבעיה? הרי אמרת הרגע שמותר לרפות אותו, נכון? אז למה אתה לא רוצה לתת לבן להוציא קוץ? הרי אמרת הרגע שמותר. איך? שאבא רוצה. לא צריך להיות מומחה בשביל להוציא קוץ. נו, לכן מה? אז זה אחרת גם יכול לעשות. יפה מאוד. אומרים הראשונים, נחלקו הראשונים. אומר הבית יוסף, נחלקו הראשונים. יש אומרים, למה הגמרא הביאה את המעשה הזה? להגיד לך שנכון שאפשר לרפות את האבא. אבל כל זה כשאין אחר. אם יש אחר, תן למישהו אחר. למה? כי יכול להיות, בוא נחשוש לצד רחוק שהוא יוציא לו דם. נכון שאתה עכשיו מרפא אותו, אבל תחשוש, ואתה לא צריך לחשוש שאתה תוציא לו דם. אבל כיוון שאפשר מישהו אחר, תן למישהו אחר. זה שיטה אחת בראשונים. גם בטיפולי שיניים אמרו, נכון, כן, יפה. אבל אומר הבית יוסף, עריף מביא רק את הסיפור הזה. הוא לא מביא את תחילת הסוגיה. כידוע שעריף, כן, בסוף הגמרא יש עריף, עריף מביא, לוקח את הקטעים מהגמרא, את הקטעים שנפסוקו להלכה, הוא מביא בצורך הספר שלו. מה שלא, הוא לא כותב הלכות כמו שכתוב בשולחן ערוך או ברמב"ם. הוא מעתיק קטעים מהגמרא. את הקטעים שנפסק להלכה הוא מעתיק. הוא מעתיק רק את הסיפור הזה שלא היה מניח לבן שלו. כן? אומר הבית יוסף, משמע מזה, למה אתה לא מעתיק את תחילת הסוגיה? משמע מזה שהוא פוסק להלכה שאסור לבן לרפות את אבא שלו גם אם אין אחר. למה? כי מה חוששים? שם הוא יוציא לו דם שלו לתועלת. אולי אתה תוציא את הקוץ. פיקוח נפש מותר. אתה גם לא יודע אם זה עכשיו... אם זה פיקוח... ומתחיל בקטן, ואם לא טיפלת מהר... תוציא קוץ, לאחד מוציא קוץ, זה לא יבוא לפיקוח נפש באופן הנורמלי, נכון? רק זה הוא יתנפח. זה לא, באופן הנורמלי, זה לא יגיע לפיקוח נפש. אם לא הוצאת את הזמן... אבל אתה יכול ללכת לרופא אחר, או שאחרי המוגלה, אבל גם אם אין, פיקוח נפש קשה להאמין שזה יגיע. אחד יש לו איזה כאב ברגל, איזה משהו, לא פיקוח נפש, כן? דעת עריף, ככה לומד הבית יוסף, דעת עריף שאין לבן להוציא, גם אם אין מישהו אחר. ולמה? כי מה אנחנו חוששים? שמא תעשה את הרפואה, ותוך כדי הרפואה אתה תעשה משהו שלא צריך לרפואה. יכול לתעשה לו את החטח טיפה יותר גדול, כן? סופו של דבר הוא בן אדם, בן אדם לא תמיד יכול להיזהר, לצמצם, כן? הוא יעשה לו איזה חטח טיפה יותר, בדם הזה שהוא יוציא, הוא עובר על חיוב איסור, חיוב מיטה, כמו אומרת, כן? אחד שמוציא לו אבא שלו דם, חייב מיטה, כן? אז אומר הריף, לכן גם אם אין אחר אתה אסור. שאר הראשונים אומרים לא, שאר הראשונים אומרים, אתה לא חושש שיצא דם, אלא אם כן יש מישהו, אם אין מישהו אחר. יש מישהו אחר, אם יש מישהו אחר, אתה חושש, ואתה נותן למישהו אחר. אם אין מישהו אחר, אתה לא צריך לחשוש ואתה יכול לעשות, כן? ככה, מחלוקת ראשונים, אומר הבית יוסף. עכשיו... אם האבא רוצה דווקא הבן שלו... יפה מאוד, שחקה. מה, זה דווקא... עכשיו, אומר המנחת חינוך, הוא אומר מנחת חינוך, כן? מנחת חינוך. הוא אומר מנחת חינוך, לא. דע לך, כל הסוגיה פה זה רק אם אבא בעיקרון לא רוצה שיטפלו בו. לא רוצה שהבן יטפל בו. אבל הבן לא יודע שזה טובת האבא. כשיש לו אבא זה כן, אבא לא מבין מה המצב שלו. הוא לא מבין שזה סגר, שזה לא טוב לו. אז אבא אומר לו, אני לא רוצה שטפל בי. אני מתבייש, לא רוצה.
אז בזה, זה כל הסוגיה. אבל אם אבא מסכים, אם אבא רוצה, אז ודאי שהוא אתה אומר מלכת חינוך. אבא רוצה. אבא שמחל על כבודו, כבודו מחול. כן, יפה, כך אומר מלכת חינוך. באמת? על כבודו בטח עשה תשובה על זה כבר מזמן. ליום כיפור. כי זה שיגגה, כן? זה שיגגה. אבל... אז בוא נראה את הפרטים. מנחת חינוך אומר אם הוא רוצה אותם. אבל אומרים האחרונים, נכון שככה כתוב מנחת חינוך, אבל בספר הלכות גדולות, אני חושב, בשאילתות, שזה אחד מהראשונים, או אפילו אחד מהמוראים, זה מחלוקת בראשונים, מי זה היה? יש אומרים שזה היה אחד מהגאונים, רב החי גאון, יש אומרים שזה היה באמורה בגמרא, שקראו לו רב החי. זה בוודאי אחד מתקופות, עוד לפני הראשונים. עוד או מהגאונים, שזה היה לפני הראשונים, או מהמורה בגמרא, כן? אז בשאילתות כתוב, נכון שאבא שמחל על כבודו, כבודו מחול, כל זה אבא שמחל על מה? על כבודו. כבודו מחול. יש לכבד את אבא. אבל אחד שמחל על הקאה, מה יותר חמור? לא לכבד את אבא או להקות אותו? מה יותר חמור? להקות אותו. אומר השאילתות, נכון שלמחול על כבוד, אתה יכול למחול. אבל למחול על הקאה, שבן אדם אומר, אני לא אכפת לי שהוא יקה אותי, או לא אכפת לי שהוא יקלל אותי, כלומר שזה גם כן איסור דאורייתא אחד שמקלל את אבא שלו. אין דבר כזה, כמו מלך, אתה לא... הוא לא יכול למחול. יפה. אומר השאילתות, אתה לא יכול. לכן אומרים האחרונים. מה שאמר המנחת חינוך, שהוא יכול להגיד אני מסכים, זה נסתר מדברי הראשונים. הוא לא ראה מה שכתוב בשאילתות. בשאלה לפניו השאילתות, אבל בשאילתות כתוב ובעוד ספרים, שנכון שאפשר למחול על הכבוד, אבל פה כשאתה בא להרפות את האבא, זה לא עניין של כבוד, זה עניין של הקאה ופציעה. פציעה, הוא לא יכול למחול בכלל, זה לא קשור אליו, זה התורה אמרה, אני לא רוצה שהבן יעשה מכה לאבא שלו. זה לא קשור לכבוד שלך, זה עניין שהתורה אומרת, מכה אתה לא יכול לתת. כן, אבל כיוון שאנחנו חושבים... אבל כיוון שזה, מה הבעיה לעשות רפואה? בעיקרון אין בעיה רפואה. אלא מה, אנחנו חושבים שהוא יציל אדם. אז מה אתה אומר, אבא? אבא אומר היום, אני מוכל. לא, אין כזה דבר. אומרים הפוסקים האחרונים, שלמה זלמן מביא את זה, שלמה זלמן מספר מנחת שלמה, שלמה זלמן אוירבך אומר, נכון שככה מנחת חינוך כתב, אבל, היא אומר, אבל אי אפשר לסמוך לדינה על מה שכתב מנחת חינוך, כיוון שבראשונים כתוב שאי אפשר לעשות את זה. אי אפשר למחול על הקאה ועל כללה. לכן, אומר בשלמה זלמן, זה שאבא אומר לך, אני נותן לך רשות, זה לא יותר. זה לא יותר, כן? אז מה אנחנו חוזרים? חוזרים לדין הקודם, שאמרנו שזה מחול ראשונים. יש אומרים שאם אין מישהו אחר מותר לך, ויש אומרים שתמיד אסור לך, נכון? אבל זה שאבא נתן לך רשות, זה לא מוסיף לך, כן? אלא מה אנחנו צריכים לחזור לעיקר הדין שכתוב בגמרא, שיש מחלוקת ראשונים. יש אומרים, אם אי אפשר על ידי אחר, מותר, ויש אומרים שאם אפשר על ידי אחר, שאם גם אם אפשר על ידי אחר, אסור, כן? יפה. עכשיו בוא נראה מה נסתכל לך בשולחן ערוך. מרן השולחן ערוך לוקח את הגמרא, אומר, אין להוציא קוץ לאביו, שמא יוציא לו דם. זהו. והוא לא מוסיף שאם אי אפשר על ידי, שאם אין מישהו אחר אז הוא יכול לעשות. הוא לא מוסיף כזה. רק הרמ"א בא ואומר, על השולחן ערוך אומר הרמ"א, שכל זה אם יש מישהו אחר. אבל אם אין מישהו אחר, מותר. כך אומר הרמ"א. אבל רגע, רגע. הרמ"א מצטער מאוד. אז הוא אומר... צריך להוציא, חכה אני אחפש מישהו בשביל לקחת... יפה. אומר בשלמה זלמן אוירבך. אומר בשלמה זלמן אוירבך, אי אפשר, מה שכתוב שאי אפשר על ידי אחר, זה לא דווקא אי אפשר לגמרי. אומר מה הדין, אבא רוצה לחסוך בכסף. הוא יודע שהוא הולך לבית חולים, הוא הולך לרופא פרטי, הוא משלם 5,000 שקל, נכון? כן. זה טוב. וגם זה, וכולי אי ואולי, כן? במקרה הטוב. אבל הוא אומר, הבן שלי רופא, הבן שלי יכול לעשות את זה. אני עכשיו הולך בשביל לטפל באיזה ציפורן, באיזה משהו. אני אלך לרופא, זה ייקח לי תור, עד שאני אחכה, עד שזה... אני רוצה עכשיו הבן שלי בדקה עושה לי את זה, בסדר? אומר רב שלמה זלמן, זה נקרא שאי אפשר על ידי מישהו אחר. כי נכון שאתה יכול לעשות על ידי מישהו אחר בכסף, אבל בחינם, אותם תנאים טובים שהבן שלי עושה לי, אני לא יכול. אז זה נקרא שאני לא יכול על ידי מישהו אחר. ולכן, רגע, מכינה רבי יוסף, שנייה, אני רק אגמור את הזה. אז ממילא, אומר
אז שלמה זלמן, אנחנו חוזרים לזה שבן אדם שיותר נוח לו שהבן שלו עושה לו מכל מיני תנאים, זה נקרא שאי אפשר על ידי מישהו אחר, אלא רק על ידי הבן. ואז, מה הדין כשאי אפשר על ידי מישהו אחר? אז ברמה כתוב שמותר, נכון? יפה. אבל דיברו הפוסקים שמרן השולחן ערוך לא הביא את זה להלכה. מרן השולחן ערוך לא מביא להלכה מה הדין כשאי אפשר על ידי מישהו אחר. הוא סותם לדינה, כמו שלכאורה נראה בריף, שאם אי אפשר על ידי מישהו אחר גם עשו, כי אנחנו חושבים שתוציא דם. לכן, לבני אשכנז באמת זה יותר קל. כיוון שהרמ"א מביא את זה להלכה, הוא מביא להלכה שאם אי אפשר על ידי מישהו אחר, אז אפשר. אבל לבני ספרד זה יותר חמור. למה? כי לבני ספרד, גם אם אי אפשר על ידי מישהו אחר, לא בטוח שמרן פסק את זה להלכה. אני אומר לא בטוח, כי אפילו שהוא לא מביא את זה בספר שולחן ערוך, אבל יש הרבה דברים שהוא סומך על מה שהוא כתב בבית יוסף. לכן לא תמיד אנחנו יכולים לדעת מה הוא התכוון שתסמוך על מה שכתוב בבית יוסף, ומה הוא לא התכוון. פה זה לא ברור, זה קצת עמום, יש כאלה שאומרים ככה, יש כאלה שאומרים ככה, יש בזה דיבור בפוסקים, מה בדיוק מרן פסק להלכה. אבל זה ברור שעדיף להימנע מזה גם אם אי אפשר על ידי מישהו אחר, שאבא יחכה או משהו כזה. אמרתי, אם זה מצב מסוכן וזה, אבל באופן כללי, גם אם אפשר על ידי מישהו אחר, אז עדיף שאבא ישלם כסף ילך לרופא ולא שהבן יעשה את זה, כן? אבל במקום שכמו שהוא אומר, שעד הדחק, קשה מאוד לעשות את זה, אבא לא רוצה, קשה לו וזה וזה, אז פה אפשר לסמוך להקל גם לספרדים. למה? אמרתי מכמה צירופים. קודם כל יכול להיות שמרן פסק להלכה, שמה? שאם אפשר על ידי מישהו אחר מותר. זה לא בטוח מה מרן פסק, יכול להיות שמרן פסק להלכה. דבר שני, אם אבא רוצה ככה, יש לנו את המנחת חינוך שאפשר לצרף אותו. נכון שמנחת חינוך לא נפסק להלכה, כי בשאילתות כתוב לא ככה. אבל אפשר לצרף להלכה את מנחת חינוך שאומר שאם אבא רוצה, מותר. כן? זה עוד צירוף שאפשר. וגם זה שתי הצירופים העיקריים. שמרן יכול להיות שפסק להלכה שאם אפשר על ידי מישהו אחר, מותר, וגם שאבא רוצה. כן? זה שתי הדברים העיקריים. רק צריך לדעת עוד דבר מעניין, עוד דבר שהוא פרט עיקרי מאוד. בן אדם, אבא שלו אומר לו בוא תספר אותי, כן? באופן רגיל, יגיד לי פה מישהו פה פעם מסתפר ויצא לו דם בשעת התספורת? לא. יצא לך פעם דם בתספורת? ספר מוציא דם? לא, לא. בדרך כלל, אם הוא מומחה, לא. אם הוא לא מומחה, יכול. בעורף הם עושים. זה מגילות בעורף, או פה בפינות של האוזניים. כן? זהו, תלוי בבן אדם בספר, אם הוא מומחה, לא מומחה. גם, יפה. אז, איך? 5%, 3%. אז, אבל נראה לי גם כן, שאם הוא ספר טוב, הוא לא עושה את זה, לא? אם הוא ספר טוב, הוא... בדרך כלל, בעורף לא יפה, אז זה הכל תלוי באדם עצמו, והוא רגיש אותו. אין כזה מכשיר יותר עדין או משהו? הם עובדים סכין, זה לא עם זה, בואו עובדים סכין בעורף. אז בוא נגיד ככה, בן אדם... יש מכונות מיוחדות. בוא נגיד ככה, בן אדם רוצה לספר את אבא שלו. רוב הסיכויים, בן אדם רוצה לספר את אבא שלו. כל מה שדיברנו עכשיו דרשה ארוכה, שיעור שלם, האם מותר לבן אדם לרפות את אבא שלו, זה במקום שיש חשש שהוא מוציא דם, נכון? האם מותר לבן אדם לרפות את אבא שלו בקוץ או דברים כאלה? קוץ, לפעמים זה קוץ רציני או משהו כזה, אתה מוזיז את זה טיפה יוצא דם. אבל דברים שלא מוציא דם לאבא שלי. אז אפילו שזה עניין שלי, הוא מטפל בגוף שלו, אבל אם אני יודע שאני לא מוציא דם, רוב הסיכויים שאני לא מוציא דם, אז אין לי סבירות שזה יצא דם. בתספורת רגילה ונורמלית, אם אני אשתמש במכונה טובה, ואבא שלי לא זז ולא שום דבר, באופן כללי, אני לא עושה, לא מוציא לו דם, נכון? לא. מה תגיד? סכין. אז באמת, אחד רוצה לספר את אבא שלו שיזהר, או שלא ייקח סכין, או שיקח פלסטיק, אני לא יודע מה שאפשר לעשות את זה. יש מכונות מיוחדות. כי מהתורה, כי בתורה כתוב שאחד שמכה אביו ועושה לו חבורה, מה זה חבורה? מוציא טיפה דם, חייב מיתה. ככה כתוב בגמרא. לכן, הגמרא אומרת, אפילו שהוא בשוגג, כי הוא לא מתכוון, אבל זה שגגה של חיוב מיתה. שגגה של חיוב מיתה, אנחנו מאוד מפחדים. אחד, אנחנו לא רוצים שיעשה שגגה של איסור מאוד חמור, אפילו שזה שגגה. אנחנו רוצים לברוח מזה כמה שיותר. לכן, הלכה למעשה, תספורת, גזירת ציפורניים, אני יודע מה, גילוח הזקן, כל מיני דברים כאלה, ברוב המקרים זה לא מוציא דם. אם זה לא מוציא דם, אתה יודע לעשות את זה בזהירות, ואתה יודע לעשות את זה באופן שהוא לא זז, ואופן שהוא מומחה, מותר לך לעשות את זה. כי אין חשש שזה יוציא דם, כן? מותר לבן, לאבא להגיד לבן שלו, בוא תעשה לי את זה. אף שאני יודע שאולי נכשיל אותו, לא. אני לא מכשיל אותו. כי באופן נורמלי,
הוא לא מציל לי דם, נכון? אם אני רוצה, אני יודע שלפני החג יגזור לו את הציפורניים של הרגליים. אחד אמר לי, אני גוזר את הציפורניים של הרגליים רק בחגים, כן? אז עד שהוא התכופף למטה, הוא היה שמן. אז הוא אמר, עד שהוא התכופף, אני אומר לבת שלי שתגזור. אז אם אני אומר לבת שלי שתגזור, כיוון שבאופן נורמלי זה לא מוציא דם, נכון? באופן נורמלי זה לא מוציא דם, אז אני יכול. אם הוא יודע שזה יוציא דם, זה יותר חמור. כי פה גם הרשות של אבא שלו אמרנו, שאומנם לפעמים נחת חינוך זה בסדר, אבל אחרים אומרים, נפסק ככה זה לא טוב. לכן אם זה יוציא לו דם, שיזהר מאוד, ילך עדיף שילך להגיד למישהו אחר. ילך להגיד למישהו אחר, יביא איזה מישהו, או אפילו יכול להביא איזה אחיין או איזה שכן, שהוא לא מחויב בכבוד אביו, שזה לא אבא שלו, כן, פחות מתבייש ממנו, או לאשתו גם כן, היא לא מחויבת בלהוציא לו דם, זה לא, היא חייבת בכבודו, אבל אם יוציא לו דם זה לא חיוב מיטה, כן? ויכול לעשות את הדבר הזה. יפה. הרב, בגלל כן. שהבן הרבה יותר נזר באביו, הרבה יותר מומחה, הרבה יותר זה, האבא תמיד רוצה שהבן שלו יעשה לו, לא מישהו אחר. אפילו שהוא יודע שעלול לצאת לו דם. אמרתי, זה בעיה, אם יוציא לו דם, זה בעיה קשה. אבל כי האבא מאוד סומך על הבן שלו ולא סומך. עדיין, להוציא דם, אתה אומר, להוציא דם. לא, ולא פעם שלקחנו לבית חולים, הרופאים לא נזרים, חותכים, מה שבא להם. נכון, זה בעיה. אבל הבן הרבה יותר נזר, כי זה אבא שלו. נכון, נכון, אמת. אבל אמרתי, להוציא דם... בגלל זה אבא שלו סומך רק על הבן שלו, לא רוצה מישהו אחר. נכון, אבל עדיין להוציא דם זה מאוד חמור. להוציא דם, אם אתה מטפל בו בלי בחששות, זה בסדר, אבל לידיה כשהוא מוציא לו דם, ולידיה יש חשש שהוא פתאום עושה לזה חטח וזה, זה בעיה קשה מאוד. צריך כל דבר, בוא נגיד ככה, לפחות עוררנו את הבעיה. כל דבר הוא צריך להתייעץ, לראות בדיוק מה בדיוק הפרטים, לשאול את הרב, לשאול את הרופא, מה בדיוק הולך לקרות פה וזה, אבל באופן כללי, אמרתי, רוב הדברים המצויים, הדברים המצויים, כן, כמה אנשים יש להם ילד שהוא רופא, שהוא מנתח את היד ואת הבטן? כמה אנשים כאלה? רופא שיניים יש הרבה. אבל הבעיה היא, האבא דווקא רוצה את הבן שלו שיטפל. למה הוא עושה לו חורים, עושה לו נזקים יותר מאשר מטפל? אז אני אומר, כל דבר צריך בדבר כזה צריך להתייעץ ולשאול, כיוון שלהוציא דם זה חמור מאוד. אבל בדברים המצויים הנורמליים, כן, תספורת, גילוח, ציפורניים, אני יודע מה, למשוח לו דברים, לשים לו גזות, כל מיני דברים כאלה, באופן כללי זה לא מוציא דם, אם זה לא מוציא דם אותה. אבל אם זה מוציא דם, צריך לשאול ולהתייעץ. וגם זה, אם אפשר למישהו אחר, כמובן שעדיף, כל דבר קוראנו את הנקודה הזאת. טוב, זה נקודה אחת. זה שאלה הראשונה שדיברנו על העניין של לספר ולרפות את אבא. דבר, עכשיו... אחי הרב, אם יש לנו בן ובת, עכשיו חייב מישהו לעשות זה אבא, טיפול, אני תספורת, לא משנה, יש בן ויש בת. מי יעדיף, הבן או הבת? אין לבד. אין לב, אותו דבר. למה? כי בן לבן ובן הבת, הגמרא אומרת, אחד האיש ואחד האישה מחויבים בכבוד אב. אין לב לבן. האישה ולבן. נכון, אבל... האבא הופך להיות לבן, לא כי היא יכולה גם לחזור לבן את ה... אבל גם אישה, זה צריך להזהיר, גם אישה שהיא מחויבת לבעלה, אבל אם היא הגיעה לאבא שלה, וזה לא סותר את הבעל, אם עכשיו נגיד אישה הלכה לבקר את ההורים שלה, בעלה בכלל בבית. אז היא תגיד, לא, אני לא מחויבת להביא לאבא שלי לשתות, כי אני קשורה לבעלי. אין כזה כזה, זה לא קשור. הבן גם אם נשאו 10 פעמים, הוא יחד בבוא... לא, אני אסביר, לא, אני אסביר לך, לא. השח כבר מסביר, בשולחן ערוך. נכון שאישה היא קשורה לבעלה, אבל אומר השח, כל זה, אם יש לך או בעל או אבא. האבא אומר לשתות, הבעל אומר לשתות. למי היא צריכה לתת קודם? לאבא. אם לא, לבעל. היא מחויבת בכבוד בעלה. נכון. אבל אם זה לא שתירה, זה לא שתירה בכלל. אבא, בעל בכלל לא פה. אבא, היא עכשיו הלכה לבקר את ההורים שלה. או בעלה עכשיו בכלל לא ביקש לשתות. אבא שלה ביקש לשתות. היא יושבת בשולחן שבת אצל ההורים שלה. בעלה לא ביקש לשתות. אבל אבא אומר, תביא לי שם את הרוף. תביא לי לאכול, אני רוצה לאכול. תביא לי שם את הקולה. הבעל עכשיו באמצע לאכול ובאמצע לטפל בילדים. אני לא יכולה להגיד, אני קשורה לבעלי, כי כל דבר אומר השח. כל דבר שזה לא סתירה, זה לא נוגד אחד את השני, הבעל והאבא, היא חייבת בבעלה. באבא שלה, סליחה, כן? כל מה שהוא נהפך להיות סתירה, כל מה שנהפך להיות, פתאום יש פה איזה ניגוד עניינים, בעל לא אבא, וזה אומרת הגמרא, הבעל חי, אז בעלה קודם לאבא שלה. אבל, רגע, מחילה. אבל אם הבעל לא מתנגד לזה, והבעל לא קשוב פה לעסק הזה, זה ודאי שהיא מוכרבת באביה מדאורייתא, בדיוק כמו שבן חיה. יותר מזה, גם אומרים, אני חושב שאומרים הפוסקים, כמה זכו לי, נכון שאישה מוכרבת בבעלה יותר מאבא שלה, אבל זה לא אומר, אבל כל זה לגבי לכבד אותו.
אבל לגבי להזיק לאבא, או לסתור את דבריו, או לפגוע בכבוד שלו, זה אין לה יותר. לפגוע בכבוד שלו, מותר לה לבוא לפגוע באבא שלה, להגיד לו דברים, דברי גנאי, כי אני קשורה לבעלי. לכן לרפות את אבא שלה, כן? אין הבדל בין לרפות, בין הבן לבין הבת. כי הבת מחויבת בהוצאת דם הזאת, להוציא דם, אסור לבת, בדיוק כמו שאסור לבן. לכן, אם אני תספורת שמותר, גם אם זה לא מוציא דם, אין הבדל בין בן לבת. או בדברים שאסור לעשות, אין הבדל בין בן לבת, כן? בין הבן ובין הבת מחויבים באותו דבר, כן? כי לא מבעיה בדברים שזה להזיק, כן? אבל גם בדברים של כבוד, אם זה לא סותר את בעלה, היא מחויבת בדיוק אותו דבר. לכן אין הבדל, ולפעמים זה טעות שאנשים מצויים, אנשים חושבים, התחתנתי, אז אני פחות רואה בכבוד אבא, אין כזה דבר. אם זה נוגד את האבא, את בעלי, אז אני צריכה לשמוע לבעלי. אבל אם זה לא נוגד, סתם, בחיים המקרים הנורמליים. ודאי שהיא מחויבת בדאורייתא, בכל המצוות, היא צריכה לקום מפני אביה, והיא צריכה לדרוש משלמו, ולדבר איתו, ולהכיל אותו, ולהשקוט אותו, בדיוק אותו דבר כמו ב... דו, ברור? סבב. כיבוד אם, אתה קורא לנו דבר. אין לו דבר מן אבא לאמא. קבל את אביך ואת אמך. איש אמו ויותירה, כן? זאת אומרת שאם עכשיו סתנו ועכשיו, שולחן שבת למשל, הבת הולכת לעשות אמא במדבר בשביל להגיש. האם יבר יש קצר לבות? זאת אומרת, זה לבעלי, זה לאבא. ומי צריך לתת לישון? לבעלה. אתה יודע, אצלנו שמים את זה באמצע, כל אחד לוקח בזאת. למה? אם היא תיתן לבעלה קודם, אביה יפגע מה זה, מה היא לא מכובדת? אז, ואם היא תיתן לבעלה, הוא לא יודע את ההלכה שצריך לתת. כן. אז הוא נקדם. אז אנחנו שמים באמצע. כל אחד לוקח וזהו. אם מישהו צריך עזרה, נותנים לו. אה, בפציעת הפת? מה אם אני יושב נגיד? לאישה ואחר כך לאימא. בעל ודאי מחויב אימא שלו יותר מאשתו. לא נעים לומר, אבל בעל לא חייב באשתו יותר מאימא שלו. אישה חייבת בבעלה יותר מאבא שלו. אבל המקובלים אומרים, אתה חייב לתת קודם לאישה ואחר כך לאימא. אז אני, מה שאתה רוצה, חוקים שניים, חוקים אחד. נביא אחד, כן, נביא אחד, בעיקרון, אבל... הכי טוב, ככה אתה פותר את הבעלה. אצלנו היה לאבא שלי מגש, חותך את הכל, שם במגז מעבירים וזהו, ככה הם ביקורים. עכשיו שמענו את דעתו של הרב יוסי בעניין, עכשיו אם האישה באה עם שתי הצלחות, מה הייתה עושה עכשיו, למי תיתן? אני מבין שיש לי באמצע השולחן, אבל באמצע השולחן גם אין... שתי ביחד, אחד לזה, אחד לזה, בבעיה. עכשיו למי תיתן ראשון? אני למדתי שיצא לתת לבעל ראשון, והבעל צריך לתת לאישה ראשון, היה בעתק כל השאר, גם אם ההורים נמצאים. אם אתה יודע שההורים נפגעים, לא עושים. אישה לבעלה כן, אבל בעל לאשתו, אני לא יודע. תראה, כל זה מעיקר הדין. אתה אומר, אתה צריך להיות חכם, כן? המקובלים כתבים דווקא לאשתו לתת את הדבר. מה, כדי לא לבחור... עכשיו, עוד נקודה קטנה לדבר, כן? מה הדין? אבל דיברנו, אחד שצריך לקום מפני הרב ומפני האבא, כן? יש דין לקום מפני אבי ומפני רבו. האם, הגמרא, כתוב בגמרא, שכשהוא היה שומע את הקול של אמא שלו מגיע, היה קם, קרא רב יוסף, היה שם, שומע את הקול. אז אמרנו, האם צריך לקום כשהוא רק שומע את הקול, לא, או שדווקא כשהוא רואה? עד שהוא רואה, מה זה עד שומע? אומר... אולי לא תבוא בכלל. אומר, לא, אני יודע שבכיוון לא בוא. אומר ה... לא זוכר, אחד מהאחרונים, לא זוכר את השם שלו, מי אומר את זה שצריך לקום כשהוא שומע? לא זוכר. אחד מהאחרונים אומר... אומר, כן, אומר גיליון מהרש"א, אחד מהאחרונים, הוא אומר, כתוב בגמרא שכשהוא היה שומע, אז לפי זה, גם כשהוא שומע את הקול של אבא שלו מגיע הביתה, שיקום. יפה. הרב, זה לא יראה ניכר שהוא קם לכבוד אבא שלו. אז מה עשית בזה? לא תמיד לא ניכר. לא קם בשבילי, כי באמת אתה רואה את זה לעשות. תלוי מה הציור. אבל, אם אתה רואה איך שהוא מגיע, אתה קם, אז הוא מראה ואם אני יושב שם, ובדיוק כשהוא פותח דלת ואומר שלום, אז ישר כולם קמים. ברור שזה ניכר.
תלוי בציור, תלוי באופן, זה לא תמיד. כשהרב נכנס, כולם קמים. יפה. למה? למה כשאתה לא קם? אז אני אומר, תלוי באופן שהיה מדובר. אבל יש הרבה פעמים אופנים, שגם כשאני שומע את הקול של אבא שלי ואני קם, זה ניכר שזה בשביל אבא שלי, כן? האם יש חיוב לקום כשאני שומע, או רק כשאני רואה אותו? אז קודם כל, בוא נגיד שתי הגבלות. גם לפי אותם אחרונים שאמרו שצריך לקום כשאני שומע אותו, יש פה שתי הגבלות. גם הם שאמרו שצריך לקום, אבל אומר הברכי יוסף, כן, רבנו אחידה, כל זה כשהוא עתיד לבוא לפה. אבל מה הדין אם אני עכשיו בחדר פה, ואני שומע שהוא נכנס לחדר השני, אני יושב בסלון, אני שומע שהוא נכנס למטבח. ואני יודע שהוא הולך לאכול במטבח. הוא לא עתיד להיכנס לסלון. הוא לא עתיד להיכנס לחדר ילדים. האם אני צריך, לפי השיטות האחרונים, שכשאני שומע אותה אני צריך לקום. אומר האחידה, לא, כל זה כשהוא עתיד לבוא לפה. אבל אם הוא לא עתיד לבוא לפה בכלל, גם אם אני צריך לקום כשאני שומע, אבל אם הוא לא עתיד לבוא לפה, אני לא צריך. רק כאילו, כביכול, השמיעה היא כאילו הפתיחה של זה שהוא הולך לבוא לפה. אז אני קם כבר מאז שאני שומע אותו, ואז הוא מגיע לפה. אבל אם הוא בכלל לא עתיד לבוא לפה, אז השמיעה, אני לא צריך לקום. זה דין אחד. דין, הגבלה שנייה, אומר חיי אדם. אומר חיי אדם, כל הדין לקום מפני אבא שלו, הוא אומר את זה אפילו באחד שרואה את אבא שלו. זה רק אם הם באותו רשות. מה הדין אחד יושב במרפסת, הוא רואה שאבא שלו עובר בשביל, עכשיו מגיע לבית. כן? עכשיו צריך לקום מאבא, גם כשהוא רואה אותו, אפילו לא יודע תוך דל דמות. מספיק כשהוא רואה. הוא לא עיניו. לא בשתי רשויות. יפה, אומר חיי אדם, אפילו שמלוא עיניו צריך לקום, כל זה באותו רשות. שתי רשויות, אני לא צריך לקום. לכן אחד יושב במרפסת, אבא שלו בשביל, כן? או הוא יושב, אני יודע מה, בסוכה, אבא שלו במשהו כזה, בחדר אחר או משהו, שתי חדרים. אני יושב בחדר אחד, אפילו אני רואה את אבא שלי. אבא שלי עובר ליד הפתח של החדר, אבל אני בתוך החדר. אומר חיי אדם, אני פטור. למה? כי זה רשות אחרת. כן? לכן את השתי הגבלות, שגם... איך? חדר לחדר נקרא רשות אחרת, כן. כל איפה שיש צורת הפתח, דיברנו הרבה על הלכות מזוזה, נכון? כל מקום שצריך מזוזה, זה גם רשות אחרת, כן? כי מקום שמזוזה, זה אומר שיש שם צורת הפתח, זה אומר שזה כבר מקום חדש, אז זה כבר נקרא רשות אחרת. גם לגבי עירובין, לגבי כליים, לגבי מזוזה, כל מיני דברים כאלה. צורת הפתח מגדיר מקום בפני עצמו. כן, אז אם יש לי חדר, אז זה כבר מקום בפני עצמו, שם מחיצות, זה כבר מקום בפני עצמו. עכשיו, אבל, אומרים האחרונים, מה שאמרו, אומר ברכסף, מה שאמר, אני לא צריך, מעכשיו, גיליון מעכשיו ועוד כמה אחרונים, שצריך לקום כשאני שומע אותו, זה לא נכון לדינה. כן? למה? לדינה, אמנם הרמ"א, בהלכות כבוד רבו, הרמ"א מביא להלכה, שיש כאלה שאומרים, שאם אני שומע את הרב שלי מגיע, אני צריך לקום. אם אתה בטוח שזה הוא. אני יודע שזה הוא, אני שומע אותו מגיע, אני שומע את הקול שלו, שומע את הנעליים שלו, רואה את הפמליה שלו, אני שומע, אני לא ראיתי אותו אבל עדיין, אומר הרמ"א, יש כאלה אומרים שצריך לקום. אבל אומר שם השח, וחלק מהאחרונים אומרים גם כן, שלא נוהגים בזה. אנחנו נוהגים שרק כשהוא רואה אותו. לכן, גם באבא זה ככה, אומר ברכי יוסף. כמו שברבו אני אומר את זה, גם באבא זה ככה. ולכן אפילו באותו רשות, אני יושב בסלון, ואני עכשיו יושב ככה, אחורי, ואבא שאני ראיתי, שומע אותו פותח את הדלת של הבית. והדלת של הבית היא בפרוסדור, לכיוון הסלון. כל זמן שלא ראיתי אותו, אני לא צריך לקום. כן? אם לא ראיתי אותו, אז אפילו שאני שמעתי שהוא נכנס, אני לא צריך לקום. אם אני רואה אותו, אני צריך לקום אלו עיניו. אבל אני שם... אני לא רואה אותו שהוא בחוץ, אתה כאן. כשהוא נכנס, מה? כשהוא נכנס, אם אני לא רואה אותו? לא, הוא בחוץ, אתה שומע אותו, אתה יודע שהוא ברור, צריך לקום. כשאני... כשהוא נכנס, מה? עוד פעם לקום, עוד פעם, אני ישבתי בבית. שמעת את האבא נכנס. כן. שומע אותו. קמת? לא, אם אני לא ראיתי, עדיין לא. אם ראיתי אותו, לדינה, מה שאמרנו, יש כאלה כמו שאומרים, ויש כאלה שאומרים, כמו שכבודו אומר, שגם אם שמעתי אותו, אני צריך לקום. אבל ההלכה לדינה לא ככה. כשהוא נכנס, עוד פעם לקום. אם לא, אז אבא לא יכיר את השעבן קם בפני. יפה, אז אני אומר, גם פה, גם לפי אלה שאומרים ש... לא יכול מה שיראה אותו. אז אני אומר, אלה שאמרו שצריך לקום כשהוא שומע, אז כנראה שזה ניכר, אני יודע, אבא ראה שהוא קם לכבודו או משהו כזה, אני לא יודע בדיוק להגיד איך זה ניכר. אבל הלכה לדינה... זאת אומרת, לא רק שהוא שומע אותו, גם ראה אותו. או, יפה. אבא ראה את הבן, הבן ראה את הבן.
יפה, אז הלכה לדינה כמו שכבוד אומר. רק כשרואים, ואז כשאני רואה אותו זה נעיקר. לא רק זה, כתוב בספר חסידים, זה דבר מאוד מצוי, ואדם קם לרב שלו, או לאבא שלו. ואז הוא אומר, יאללה, אם כבר קמתי, אני אלך רגע להכין תה. אם כבר קמתי, אני אלך רגע לשירותים. אומר ספר חסידים, תשב. ואז תעמוד, למה? שאין ניכר שאתה תתן למצווה. יפה מאוד. שאין ניכר שאתה תתן. אני ברוך השם, לומד פה בכולל, פה למעלה ברמות ד', כן? ואני יושב עם אבא שלי באותו בית מדרש, כן? אותו בית מדרש עם אבא שלי. הרבה פעמים אבא שלי עובר ויוצא וזה, כן? אז אני משתדל, בעזרת השם. איך? כמה פעמים לקום אם הוא עובר? אז השאלה, זו שאלה כמה פעמים, כן. השאלה כמה פעמים כן, כמה פעמים לא, אבל כל פנים... לא כל פעם שהוא עובר, כל פעם שהוא נכנס לחדר שאתה אבל, זה אמרתי לעצמי הרבה פעמים. נכון. אבל זה אמרתי לעצמי פעם, כתוב בהלכה שאב שמחל על כבודו, כבודו מחול, נכון? אז אני יכול להגיד לו, אבא תמחה לי, אני לא אצטרך לקום, נכון? אבל אומרים הפוסקים, גם אבא שמחל על כבודו שכבודו מחול, אבל אם אתה מכבד אותו, אתה עושה מצווה. זה לא שאבא שמחל על כבודו, אז כבר נגמר המצווה. לא, אבא אמרת אותו, אבא אמרת אותו, זה לא חכם לי. איך? אבא אמרת אותו, זה לא חכם, מבינה. נכון, כן, אבל גם אם, אני אומר, אבל גם אם האבא אמר, אם הוא ביקש, וזה בסדר, אבל אם הוא אמר, תשמע, אני לא צריך שתקום. אם אמר, אני לא צריך שתביא לי לאכול ולהשקוט, כן? אף על פי כן, אפילו שכבודו מחול, אם עשית את זה, זה מצווה. לכן, גם אחד אבא שלו, הרב שלו אמר לו, תשמע, אתה לא צריך לקום. אבא אמר, אתה לא צריך לקום. אבל נכון שאתה לא צריך, אבל אם עשית, אתה יכול לתת מצווה דאורייתא. כדאי לך. כדאי לך, אתה יכול בשנייה אחת, אז אפילו לא. לא אפילו שקל זה לא עולה. אבא, הוא לא עושה. שקל אחד זה לא עולה. אבא, לא עושה. אבא, אתה יכול לקום. אבל אם אתה יכול לקום עוד כמה. אם הוא לא רוצה, אז... אם הוא לא רוצה, לא רוצה. אבל אם הוא אומר, תשמע, אני לא צריך שתקום לי שלוש פעמים. אתה יכול לקום פעם אחת. נכון שאתה לא צריך. השאלה אם... אבל... או שזה עוד שאלה. האם אתה חייב כל פעם? אבל לפחות פעם, פעמיים. יש הרבה פעמים בן אדם מוכל על הילדים שלו, אז אפילו פעם אחת הם לא קמים, הוא נכנס. הם לא קמים, כי אני מוכל להם. אבל פעם אחת נקיים מצוות דאורייתא, יכול להם. שם יעזור שנזכר רגע למצוות כיבוד אב ואם, למען ירחו לי ימיך. כן. שאלה אחרת. כן. בוא נגיד, כל פעם עוברים זקנים. כן. פעם אחת קמתי לו, פעם השנייה גם צריך לקום? פעם שנייה כן. פעם שלישית לא בטוח. פעם שלישית זה מחלוקת. אבל צריך לשאול רם, כי פעם שלישית זה מחלוקת. מרן, רמ"ד, לא ברור העניין. אבל פעמיים כן. אנחנו למדנו, אתה צריך, אם אבא שלך נמצא, וכל פעם עובר, פעמיים אתה צריך לקום. פעם אחת בבוקר, פעם אחת בערב, ולא צריך יותר. חזק וברוך, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. מה, זה לא נכון הרב? או שלא לימדו אותנו לחוץ. זה לא נכון, רגע, בוא נשמע אותו.